הנה, התחלנו וזה. קיבלתי את כתב היד הזה לפני 3 שנים, ומהרגע שקראתי אותו בפעם הראשונה, כשצבי, בעלה של שירלי, נתן לי אותו, התאהבתי בספר הזה מקריאה ראשונה, והבנתי שאין דבר דומה לזה, שמעולם לא הביאו לילדינו את המקורות שלנו, המקורות האמיתיים שלנו, של מקורות המזרח הקדום, שמהם צמחנו, שמהם צמח התנ"ך שלנו. שהילדים שלנו מעולם לא קיבלו את זה באופן ספרותי, באופן מושך לב, ושזה אוצר, שזה ספר שכתוב באופן מרתק, ושהוא פותח לילדים שלנו אופקים חדשים, ולא רק לילדים, גם למורים וגם להורים. והנה עכשיו, סוף סוף, אני זוכה להחזיק בידיי את הספר הנפלא הזה, והוא גם כל כך יפהפה, עם איורים מדהימים. ושירלי היקרה, אני מאחלת לך הצלחה רבה. יש לך אוצר, נתת לנו אוצר, ואני מקווה שהאוצר הזה יתפשט ויגיע לכל ילדינו, לכל בתי הספר, לכל המורים, לכל המחנכים, לכל ההורים, כי כולנו צריכים את הספר שלך. אמן.